אומרים חכמנו זיכרונם לברכה על השבת, כי היא מקור הברכה. מה הכוונה היא מקור הברכה? אומר המדרש, בשעה שעם ישראל שומר שבת, השבת שומרת עלינו. א', זה דבר ראשון. דבר נוסף, על ידי שמירת שבת, מתברכים כל ימי השבוע. כשיהודי שומר שבת, למעשה הוא ממשיך ברכה לכל השבוע. הדבר הזה, המציאות הזאת, שמגיע אחת לשבעה ימים, יום, שאנחנו בעצם מנתקים את עצמנו מכל ענייני העולם. מי שזוכה להקפיד ולדייק בזה, אז כתוב שאפילו מחשבות חולו לחשוב. זה לא עבירה, אבל זה עניין רוחני גדול מאוד לא לחשוב. מה זאת אומרת? לא, אני לא אחשוב בכלל על מה קרה ביום החול, מה עם העבודה, עם הפרנסה, וכל מה שקרה. יום שבת זה נקרא מעין עולם הבא. אנחנו מתעלים ביום שבת למציאות אחרת לגמרי. אחרי השבת שאנחנו חוזרים, אנחנו חוזרים עם מטענים ועם שפע ועם אור רוחני שמברך את כל הימים שלנו. סיפר לי לפני שנתיים, יהודי שברוך השם זכה להתחזק, הוא אמר לי, אני למדתי באוניברסיטה, למד מהנדס, מכונות כמדומני או חשמל. הוא סיפר לי, אתה יודע, המבחנים שלנו כל כך קשים. ברוך השם הוא זכה, התקרב, התחיל לשמור שבת. הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך, אמר לי, מאותו רגע ששמעתי את השבת, באותו רגע כל הקושי של המבחנים ירד אצלי בצורה כל כך משמעותית בעשרות אחוזים, הציונים שלי עלו ב-20%. מממוצע 65, אומר, הגעתי ל-95. הוא אמר לי, אתה יודע, תשאל אותי איך זה היה, אני לא יודע. הוא אומר, רק ראיתי דבר אחד, התחלתי לשמור שבת, פשוט כל זה קרה. אמרתי לו, זה מה שהחכמים אומרים. זה יש לנו, השמירת שבת שלנו ממשיכה לנו ברכה ושמירה. אנחנו שומרים שבת, השבת שומרת עלינו. אספר לכם מעשה שהייתי עם ידיד שלי, הוא גר בניו יורק, לפני שנים, הוא לקח אותי לאיזה הודי, גוי הודי, שמתעסק עם כל מיני רפואות הודיות וכן הלאה. כשהידיד שלי סיפר לאותו הודי, שהוא נקרא אצל ההודים חכם גדול, הוא סיפר לו שעם ישראל יום אחד בשבוע, כל שבעה ימים, סוגר את הפלאפונים, לא נוסע, לא מדליק אור, מנתק את עצמו מכל המציאות ועוסק רק במציאות רוחנית. הידיד שלי סיפר לי, אני פגשתי את ההודי הזה, אבל זה היה אחרי שהוא דיבר איתו, הוא סיפר שההודי זה כל כך התפעל. הוא אמר לו, אתה רוצה להגיד לי שעם שלם מנתק את עצמו מהעולם הזה פעם אחת בשבוע לגמרי? הוא אמר לו, כן, אנחנו כבר רגילים לזה, אנחנו לא חושבים לזה. הוא אמר, תדע לך, אם עם שלם יכול לעשות כזה דבר, אתם תכלית והנבחרים של הבריאה. הוא אמר, אנחנו יודעים, אין כזה דבר. אין כזה מציאות שעם שלם מנתק את עצמו מכל ענייני העולם. השבת זה עולם אחר, זה עולם רוחני אחר. צריך ללמוד איך להגיע אל העולם הזה, איך להתחבר איתו, איך להתקשר איתו. זה לא בפעם אחת קורה, זה לאט לאט. זה תהליך שאנחנו צריכים להתחבר, כי זה מקום רוחני כל כך גבוה שצריך ללמוד איך להתחבר איתו. על ידי לימוד הלכה, ללמוד ענייני שבת, ללמוד שירי שבת, ללמוד את כל מה שקשור לשבת. ואנחנו אומרים לאט לאט, אם השבת מתחברים לאט לאט, לא בפעם אחת. לפעמים יש זכות, אז הקדוש ברוך הוא ישר מחבר, אבל להתחבר עם השבת, ללמוד איך מתחברים עם השבת, השבת מברכת לנו את כל השבוע, את כל החיים שלנו, פשוט ברכה יורדת על החיים שלנו, ושמירה גדולה יורדת עלינו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.